טוב, שלום לכולם, מעניינים, כאן דניאל, פרק 2 של קלאש רויאל. זה כמו תמיד, לא שיניתי כלום, לא שיחקתי. יאללה, בוא נתחיל משחק. כמו שאתם רואים, אני עדיין 30 גביעים. אני לא יודע למה אני מקבל כזה מלא. אתה יודע? בוא נתקוף. נשים אותה לקבת. לא, מה זה, הוא חזק. סושיתי רבה. לא, יופי. יש, הרגנו. לא שמתי לב לזה, הרגנו אחד. עשיתי יותר בלהגן על הטירה. יאללה, חייב לחסל גם את השני. שפשוט נחסל את הגדול וזה יחסל גם את זה. יאללה, כמו שתדעו ראינו ברות. אני נחסל את הגדול הזה, הוא חזק. וואי, כמה חיים יש לו. יאללה. נו, גדול! יאללה, לא מאמין. אני אקום את זה. פליז, שזה הרוג, פליז. זה הורג. לא מאמין, אני לא מאמין, זה 56 HP. יאללה. ושהפעם אני אקבל דמויות חדשות. לא, מה זה? לא מאמין, הוא רק לי אחד. טוב, הוא בטח לא ירוג. נתקוף 50. יש! לא גדול. לא גדול, מה עשינו? נראה לי הפסדתי. אומייגאד! חברים. יקרים. יאללה גדול. אתה התקווה. גדול, אתה התקווה שלנו. לא! לא! לא, הוא שם לי אש. הוא הרג לי את שלושתנו. רגע, מפסיד לי גביעים? לא מאמין. טוב, לא נורא, זה רק גביע אחד. לא קיבלתי כלום. אם מפסידים לא מקבלים כלום. טוב, בסדר. בוא נתחיל משחק שני. המשחק הקודם היה טוב. רק מתחיל, מה זה? נשים אותו לעבור חזק. אוקיי, יש לנו קצה. לא! יאללה, זהו, שמנו אותו. לא, צריך לעשות את הגדול. סומך עליהם. זה כל שנייה שם לי אש בטירה. יאללה, בוא נרוג את זה מהר. נסיים את המשחק. יש, ניצחתי. אוקיי, קיבלתי 2 מתנות. 3 כוכבים, מה יצא לי? עוד פעם כסף. מה זה? קיבלתי פה משהו. מי שתי הדמויות האלה? וכדאי לי לבחור. שלפחות לראות
לשחק איתם אימון יותר טוב. בלי לבחור. על אותו. טוב, בחרתי אותו, אני מקווה שהוא טוב. יותר מהשני. זה נתן לי 20, אני יכול לשדרג אותו מלא. איפה רואים איך הוא משחק? יצא לי אותו! יצא לי אותו! מה זה? מה זה אומר? מה שדרגתי? מה זה? מה זה? טוב, אני לא יודע מה שדרגתי. כאן בודקים, הנה בודקים מה הוא עושה, הנה. גם הוא צר גדול. הם חזקים. גם הוא יכול לעצור. שים אותם. שים אותם במקום החצי. מה אני שים אותם בחצי? טוב, החצים אני פחות משתמש בהם. טוב, בוא נראה איך אני משחק. וואי. לא נראה לי, אני אכניס אותם לקבוצה. כזה אהבתי. טוב, אני אשחק. יאללה, בוא נתחיל משחק. יאללה. לא. את החדשים. וואי, יש לו עמוד גבוה. טוב, הקטנים קצת הורידו לטירה. מי אני אשים נגדו? יאללה, תרוג להם את הטירה. לא, מה זה? איך שלו רמה 6 כבר. אש. לשרוף! הם חלשות ברמות. אני אשים אותם. יחליף אותם. כל משהו. תכתבו לי בתגובות אם אתם גם משחקים קלאש רויאל או שאתם לא משחקים. וואו, שחקן טוב. לא. בוא נשים אותה. וואי, נראה לי אני עומד להפסיד, הוא ממש טוב. נשים אותם, נעכב אותו. יש. יאללה. נשים איתו קשתים. יש! יאללה. יש עוד 13 שניות. תגן, נשים את כל מה שיש לי. וואו. אומר הבן שניצחתי אם לא ראיתי את שלושתם. ניצחתי. קיבלנו גם 2 פרסים. מצא לי
אני יכול לשדרג אותה. כי אז כאן אני בודק מה כל אחד עושה. בסדר. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון, תגידו לי בתגובות ותכתבו לי מה זה עושה, כי אין לי שמץ מה זה עושה level 2 הזה. טוב ביי, נתראה בסרטון הבא.